כחלון, רק קדוסי בתוך הרחבה, תמיר כחלון עובר פנימה, עובר עוד אחד, כחלון מוציא את הרוחב, איכשהו זה מורחק, דייני בבעיטה, יש את הגעת יד של ברונו פיניירו, וזיו אדלר שורק לפנדל. שאלה אם הכדור הזה היה בתוך הרחבה נגיעת היד או מחוץ לרחבה. קהל של מכבי נתניה צועק בוז. 64 דקות של כדורגל. מרינקוביץ' פנימה, 1-0 הפועל עכו. לא, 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 אומר השופט, פנדל חוזר. שחקני עכו נכנסו לתוך הרחבה. זיו אדלר צודק, השחקנים של עכו נכנסו לתוך הרחבה, ועכשיו מרינקוביץ' יצטרך להתגבר על הפנדל השני, כי זה לא פשוט. מרינקוביץ', עכשיו הוא בועט! פנימה! השער הזה יותר יפה מהקודם.